בוקר טוב לידידי החינוך. אנחנו יוצאים כמו בכל יום ראשון לדרך עם הרצאה נוספת, מעשירה ומרתקת, והפעם בנושא ישראל במזרח התיכון המשתנה. זו כל סדרת ההרצאות. אנחנו היום בסדרה הרצאה, והיום נמצא איתנו פרופסור מאיר ליטבק. פרופסור מאיר הוא פרופסור בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה, ולשעבר ראש מרכז אליאנס ללימודים איראנים. היריבות בין המחנות השיעי והסוני על השליטה במזרח התיכון הפכה למאבק אלים שמתנהל בשלושה מישורים: פוליטי אסטרטגי, אידיאולוגי צבאי ומאבק בין קהילות. על כך הוא בוודאי על עוד הרבה נשמע מפרופסור מאיר ליטבק. מאיר, תודה שאתה איתנו, תודה שבחרת לתת לנו את ההרצאה הזו, אנחנו איתך. בוקר טוב. אני רק שלום. אוקיי. שלום, בוקר טוב, נעים לי להיות פה. אני, כמו שאומר, אדבר על הקרע הסוני-שי, אני תכף רגע מצגת, רק תרשו לי לומר שהסכסוך הסוני-שי זה הסכסוך האלים ביותר במזרח התיכון ב-150 השנים הקרובות. אנחנו חושבים שהסכסוך הישראלי-ערבי הוא מרכז עולמנו, אבל רק להמחיש, ב-10 השנים האחרונות בסוריה לבד נהרגו כמעט בין 450 ל-500 אלף איש, שזה בערך פי שלושה ממספר האנשים שנהרגו בסכסוך הישראלי-ערבי מאז עליית הבילויים ועד היום. אוקיי? המלחמה העקובה הכי רצחנית במזרח התיכון במאה השנים האחרונות זה מלחמת איראן-עיראק. זה למעלה, זה קרוב ל-800 אלף הרוגים. אוקיי? זה הרבה יותר ממה שיש לנו בסכסוך הישראלי-ערבי. והאכזריות שהתגלתה בסכסוך הזה בשנים האחרונות, בעיקר מצד דאעש, היא דבר שלא ראינו אותו, לא ראינו מקבילה שלו בסכסוך הישראלי-ערבי. ולכן שווה לעסוק בו. עכשיו, אני, ברשותכם, אני עוסק בהיסטוריה, אז אני אתחיל בהיסטוריה עתיקה, מפני שבמזרח התיכון לא ניתן לנתק את ההווה מהעבר. אי אפשר להבין את עוצמת הרגשות, את הכאב או את השנאה, את החרדות בין סונים לשיעים, בלי להבין את השורשים ההיסטוריים, וברשותכם אני אכנס לשורשים ההיסטוריים, קצת אגע בהם, ואז ערוץ קדימה, כדי לדבר על מה שקורה בימינו. אז אני אעלה איזה מצגת. אוקיי. טוב, אני אתחיל בזה אני בקצרה על השורשים ההיסטוריים. הקרע בין הסונה לשיעה קרה אחרי מותו של הנביא מוחמד, שנת 632, שהוא לא קבע יורש. בקצרה, הרוב הגדול של המוסלמים הלכו אחרי שני אנשים, בכירי הקהילה המוסלמית, נכבדים, חכמים וכן הלאה, וזה הרוב הלך איתם, שהם נקראים סונים, הפכו להיות סונים, והמיעוט הלך, האמין שהיורש המתאים הוא מי שהיה, קראו לו עלי, מי שהיה בן דודו של הנביא וחתנו. עלי היה נשוי לביתו היחידה של הנביא מוחמד, פאטמה. זה הדמות הזאת. כלומר, זה לא תמונה אמיתית של עלי, אנחנו לא יודעים איך הוא נראה, אלא זה פוסטר שיעי מאוחר. השיעה, זה בקיצור בערבית, סיעת עלי. שיעת עלי זה סיעת עלי. לקצר את העניין, השיעים הם הלוזרים של עולם האסלאם. השיעים זה אלה שהפסידו במאבק לירושה, מבחינתם האסלאם סטה מדרכו הנכונה, כפי שהיה בתקופת הנביא מוחמד, ברגע שהיורש הלא נכון נבחר. זה הבסיס. אלא שהאירוע הכי משמעותי מבחינת השיעים, זה קרב קרבלה, זה קרב שהתרחש בשנת 680, שבהם נכדו של הנביא מוחמד, בנו של עלי, בנו הצעיר, חוסיין, יצא, הסתבך בקרב מול כוח צבאי אדיר, הרבה יותר גדול ממנו, בעשרה בחודש מוחרם, שנת 680, שבסופו של הקרב נהרג חוסיין, שני בניו הקטנים, ו-72, ועוד 70 מלווים שלו. האירוע של קרב קרבלה הוא מה שנקרא האירוע המכונן של השיעה. זה כמובן פוסטר מודרני של חוסיין,
חצי מנצים בגופו. למה אנחנו קוראים לזה האירוע המכונן, וזה האירוע שמעצב את תפיסת העולם השיעית, מאז ועד היום בבוקר. אני רוצה להראות לכם פוסטר של איראני, שמדבר על, איך שהנביא מדבר, חוסן הוא ממני ואני מחוסן. כלומר, חוסן הוא היה נכדו הרוב של הנביא. למה? מפני שקרב קרבלה מסמל עבור השיעים את מאבק לצדק גם במחיר החיים, והכי גרוע, קרב קרבלה זה ניצחון העוול על הצדק. קרב קרבלה זה הסמל של כל מה שרע בעולמנו מאז ועד היום. בעולם שלנו שולטים הרשעים, בין אם זה הסונים, בין אם זה האמריקאים, בין אם זה הציונים, הרשע שולט בעולם. הטובים, המיעוט הצודק, המיעוט הטוב, הוא נרדף, הוא סובל, והרשע שולט. כל הרעיון השיעי זה העוול הנורא שנגרם, והצורך, הייתי אומר, לתקן את העוול הזה. כל תפיסת העולם השיעית, עכשיו אני מחיש לכם שני דברים, כמה העסק הזה הוא חזק. הקרב הזה שנערך היה בסופו של יומיים של מצור, שבהם חוסיין מותק ממקורות מים, זה קרה במדבר בעיראק, בחום אימים. והרעיון, המוטיב הזה של הצמה, הוא כל כך חזק בשיעה, שלמשל שיעי אדוק, שהוא שוחט בעל חי לאוכל, תרנגולת או כבשה, לפני שהוא, כדי לאכול אותו, קודם כל הוא נותן לו לשתות. ושאפילו אם אני מבצע אקט אכזרי של שחיטת בעל חיים, לפחות אני לא אתאכזר אליו, אני אתן לו לפחות לשתות. זה מנהג. דבר נוסף, זה, אני מחיש לכם שוב פעם, עבר ועווה. הקצין שהרג את חוסיין, קראו לו שימר, שלפעמים מבטאים את זה כמו שמיר. כשיצחק שמיר היה ראש ממשלת ישראל, אמרו בחיזבאללה בלבנון, אהה, תראו איך הרשע מתגלגל בעולם. שמיר הישראלי הוא גלגול נשמתו של אותו שימר מתואב, שרצח את הנביא, את חוסיין. אוקיי? כלומר, יש פה, אנחנו רואים פה עבר והווה קשורים. עכשיו, הטקס הכי משמעותי בשיעי, זה כמובן טקסי האבלות על מותו של חוסיין, באשורה שהשיעים מקיימים, זה האירוע הכי משמעותי ביום, בלוח השנה השיעי, של הטקסי האבלות, שבהם השיעים מתאבלים לא רק על מה שקרה לחוסיין, ומשחזרים גם את המוות, אלא בעצם על האומללות שלהם, על הסבל שלהם, על העולם של חושך, שולט חוסר הצדק והרשע והעוול. כשאני בוכה על חוסיין, אני בוכה על מה שקורה לי. כמו שאצלנו במסורת היהודית נאמר, כל דור שבית המקדש לא נבנה בימיו, כאילו חרב בימיו, אצל השיעים, כל שנה שבה אנחנו עדיין, שבה, אומר, הסבל נמשך, זה כאילו דמו של חוסיין נשפך כל שנה. ולכן זה האירוע, שיעים פוצעים את עצמם, זה דם אמיתי, זה לא קטשופ הוליוודי, זה דם אמיתי שהמאמינים פוצעים את עצמם כדי לשחזר את הסבל של חוסיין, כדי להזדהות עם הסבל של חוסיין. הם מלכים את עצמם כדי להזדהות עם הסבל של חוסיין. אני מעניש את עצמי גם כי לא באנו לעזרתו ברגע המתאים. אוקיי? אי אפשר להבין את עוצמת הכאב השיעי מאז ועד היום בלי להבין את האירוע הזה. וגם תחושה עמוקה של עוול שנגרם לנו. אוקיי? עכשיו, הקבר של חוסיין פה בעיר קרבלה הפך להיות אתר עלייה לרגל מרכזי עבור השיעה. דרך אגב, עכשיו, מאז 2003, כל שנה באים לשם משהו כמו 20 מיליון איש. זה אתר עלייה לרגל מדהים, מדהים ביופיו, אבל גם, אתם אומרים, היום זה תעשייה שלמה, זה הקבר של האימאם עלי רזה, אני לא אכנס לפרטים פה, במשד, אתר הקדוש ביותר לשיעה באיראן, דרך אגב, מבנה יפהפה, הלוואי ואני יכול לבקר שם, אבל כמובן, זה one way ticket. אני פה רוצה לדלג על ה... אני קופץ עכשיו לעידן המודרני. מה שעוד דבר שחשוב שיפיין את השיעה בעידן המודרני, זה עלייה של דור של קבוצת למדנים. באמת, השיעה פיתחה תיאולוגיה מרשימה ביותר, מתוחכמת. אני לא אכנס לזה, רק אני אומר פה שנוצר, התפתח בשיעה ממסד דתי, שיעי, מאוד מתוחכם, קנאי, לא סובלני. אגב, השיעים הרבה פחות סובלנים לאחרים אשר הסונים. לשיעים יש אובססיה
בנושא טהרה של הסונים אין, ולמשל אנחנו בתור יהודים טמאים עבור השיעים, יהודי שנוגע באוכל, בכוס מים, שיעי לא יכול לגעת בזה, צריך לחטא את הכוס. השיעים היו היחידים, איראן השיעית שרדפה קהילות יהודיות, העבירה קהילות יהודיות בגזרות שמד, שליש מיהודי איראן התאסלמו בכוח, זאת אומרת, זה שהם היו מסכנים וקורבן, לא הפך אותם ליותר נחמדים וליותר סובלנים, ההפך המוחלט. עכשיו, רק קצת מספרים על העניין על העולם, אנחנו מדברים על היום בערך מיליארד, 600 מיליון מוסלמים, 87% סונים, 13% שיעים, המדינה השיעית החשובה ביותר זה כמובן איראן, עיראק, שבה הם 55% מהאוכלוסייה. אני לא אקריא לכם את המספרים, מה הנקודה החשובה פה? חוץ מאשר באיראן ובעיראק שבהם רוב, הם מיעוט בכל מקום אחר, הם גם בדרך כלל מיעוט מקופח, מופלא, לרוע מזלם, למשל בסעודיה, הם גם גרים באזור הכי עשיר בסעודיה, זה אזור הנפט של סעודיה. כלומר, המיעוט הכי מקופח והכי עני בסעודיה, גר באזור הכי עשיר של סעודיה. ובקושי נהנה מפירות הנפט הסעודי, והוא סובל מקיפוח ואפליה ולפעמים, והגבלות דתיות עד היום. כלומר, מנחת הסעודים זה איום אסטרטגי שהשיעים יושבים באזור הנפט הכי רגיש של סעודיה. אם מסתכלים על המפה של העולם המוסלמי, אז האזורים הצהובים זה האזורים שבהם יושבים השיעים, וכל האזור הזה הוא כמובן סוני. אוקיי? עכשיו, מתי מתחיל השינוי המשמעותי? ופה אני רוצה להיכנס לעניין של המודרני, השינוי המשמעותי מתחולל עם תהליך של פוליטיזציה שקורית באסלאם, גם הסוני וגם השיעי, במחצית השנייה של המאה ה-20, כאשר המרכיב הפוליטי באסלאם הופך להיות יותר ויותר מרכזי, באסלאם נתפס כדת שהפוליטיקה היא היסוד המרכזי שבו, ובשיעה מי שמייצג את המהפך הזה בשיעה, מדת של סבל למסכנות, וציפייה למשיח שיבוא ויגאל אותנו, לדת של אקטיביזם, של לוחמנות, זה האיש הזה שאנחנו כולנו מכירים אותו, האייתולה רוחאני חומייני. Okay? איש דת שיעי, קנאי, יליד 1902, היה מתנגד של השאה האחרון של איראן, ישב בגלות, 14 שנה האיש הזה ישב בגלות, וחיבר ספר ב-1970 מאוד משמעותי, שנקרא שלטון חכם ההלכה. בקצרה, חומייני קובע שהשלטון הלגיטימי היחיד באסלאם הוא שלטון של אנשי הדת, בראשות חכם הלכה אחד גדול, איש ההלכה ישר הדרך ואיש האמת, שהוא יהיה הפוסק העליון. בסוגריים, תכונותיו של אותו חכם הלכה מתאימות פיקס לאישיותי אני חומייני, אבל אני לא אומר את זה כי אני אדם צנוע מטבעי, ואני לא מבליט את תכונותיי הנפלאות. אוקיי? אבל זה מאוד ברור שחומייני ראה את עצמו כאותו חכם הלכה אידיאל. בעצם חומייני פה הציג אידיאולוגיה מהפכנית, שאומרת צריך להפיל את השליטים שהם לא אנשי דת, ולהקים מדינה אסלאמית מושלמת שבראשה עומדים אנשי דת. הוא ראה בשעה של איראן כמובן כופר ושליט עושק, אבל גם בכל השליטים הערבים. הוא יקרא גם לכל המוסלמים בעולם הערבי להפיל את שליטיהם. עכשיו, דרך אגב, הוא ניסה לגשר בין סונה לשיעה, על ידי הדגשת האלמנטים המשותפים, וכמובן הפניית הזרקור נגד האמריקאים והציונים, שהם האויב המשותף לסונים ולשיעים. צריך לומר גם, חומייני היה אנטישמי בכל נשמתו ומאודו. הדברים שהוא אמר נגד יהודים, הם חריפים בצורה בלתי רגילה. אני לא אכנס לזה, אבל תצטרכו להאמין לי. כלומר, אצל עם חומייני, שנות ה-60 של המאה הקודמת, אנחנו רואים את השיעה פונה לכיוון רדיקלי, פוליטי, כיוון אחד. כמובן, הצד השני של העולם המוסלמי, אנחנו דיברתי על שיעים עכשיו, העניין הסוני, הזרם, גם אנחנו רואים גם בעולם המוסלמי, הסוני הקצנה. ביטוי אחד זה האסלאם הסעודי, הווהבי. אסלאם שמרני, נוקשה מאוד, טהרני, חסר סובלנות לחלוטין, בתפיסה של הווהבים, כל מי שלא מקבל את הפרשנות המאוד מוקשה שלהם, של האסלאם, הוא כופר, ורצוי להרוג אותו.
עכשיו, הווהבים יש להם, הווהבים שונאים את השיעים שנאה אדירה, והייתה למייסד הדת הווהבית, איש הדת מוחמד אבן עבד אל-והאב, במאה ה-18, אמירה שבתור יהודים, זה נמצא חן בינינו אולי, אומר אבן עבד אל-והאב, השיעים גרמו נזק לאסלאם, אפילו יותר מהיהודים. כלומר, היהודי זה סמל של רוע, אבל השיעי עבר אותו, בנזק שהם גרמו. כלומר, הווהבים שונאים יהודים, אבל גם אבל שונאים את השיעים יותר. יש אמרה כזאת, דרך אגב, שהקנאי הדתי אוהב את אלוהים בכל נשמתו, אבל שונא את השכן שלו בכל ליבו. זה אופייני לקנאים דתיים, שהם שונאים תמיד גם את אלה שהם בדת שלהם, אבל לא לפי, לא עומדים, לא בגישה שלהם. כמובן, מבחינת הווהבים, השיעים הם מתחזים להיות מוסלמים, אבל הם גרועים ביותר. אז זה, יש לנו עימות ווהבי שיעי, שחוזר עוד למאה ה-18, שהווהבים שחטו שיעים. סעודיה היא מדינה ווהבית, איראן מדינה שיעית, יש לנו פה מתכון ליריבות ומתח ותינה בין האיראנים לסעודים שקיימת עשרות שנים. זה מוטיב אחד. גורם נוסף שקורה להקצנה בעולם הסוני, שגם כמובן יגרום יביא לאימות עם השיעה, זה עליית האסלאם הסלאפי בשנות ה-60. האיש הזה, קוראים לו סייד קוטוב, אינטלקטואל מצרי, שעבר הקצנה דתית, וחיבר תפיסה שבעצם אומרת שכל המוסלמים שלא מקיימים את מצוות הדת במלואן, הם כופרים. לכן צריך להפיל את כל השליטים המוסלמים. כלומר, סייד קוטוב הוא האבא של הארגוני הטרור האסלאמיים שאנחנו מכירים אותם היום, מארגונים כמו בשנות ה-70 וה-80 במצרים, גם עד שהם היו עושים פעולות טרור, ואחר כך אל-קאידה ודאש. לזכותו של אדון סייד קוטוב צריך לומר שגם הוא היה אנטישמי בכל ליבו ובכל נשמתו. יש דבר אחד שמאחד את החבר'ה האלה, זה שנאה ליהודים, למרות שכל אחד, אבל אחר כך אני אומר את זה, מאשים את השני שהוא בעצם יהודי, או קרוב ליהודי. אבל גם סייד קוטוב הוא אנטישמי בכל ליבו. כלומר, מה שאנחנו רואים זה שבשנות ה-60 וה-70 אנחנו רואים הקצנה גם אצל הסונים, גם אצל השיעים. שנות ה-70, בעצם מלחמת ששת הימים מנקודת המפנה, עם המכה הגדולה שספגה הלאומיות הערבית החילונית, שנות ה-70 אנחנו רואים הופעה של ארגוני טרור, סונים במצרים, אתם זוכרים, ודאי, רצח אנואר סאדאת, 1981, על ידי ארגון טרור סוני. דרך אגב, האדון קוטוב הוצא להורג, הארגונים האלה הם קמו אחרי מותו. כמו שדיברתי, הנה פה, זה התמונה מההתנגשות בסאדאת, הארגונים הסלאפים האלה, הסונים, בשנות ה-70 וה-80, המוקד שלהם היה, מה שהם קוראו לזה, באויב הקרוב, כלומר צריך ללחם בשליטים הערבים, קודם כל. לתאר את המחנה האסלאמי, ואז לצאת למלחמה נגד אויבי האסלאם. כמו שאצלנו אומרים, והיה מחנך טהור. קודם כל נתאר את האסלאם, אחר כך נתטפל ביהודים ובאמריקאים. לכן הם קודם כל, הסלאפים, למרות שהם אנטי-ישראלים ואנטישמים, לא נלחמו בישראל. הם נלחמו במשטר המצרי, הם נלחמו במשטר הסורי. אנחנו ראינו מרד בסוריה ב-1982, שדוקה באכזריות נוראית על ידי אסד האבא. אוקיי? צריך לומר, בהשוואה לבן שלו, עכשיו הוא נראה צמחוני וחביב, לעומת המעשה הטבח שהבן שלו ביצע. אבל ב-82 הוא שחט כ-20,000 איש בעיר חמה. ראינו מלחמת אזרחים נוראית באלג'יריה, בשנות ה-90, בין הארגונים הסלאפים למשטר האלג'יראי. כלומר, הם לחמו קודם כל בשליטים שלהם, פחות בנו, פחות בשיעים. כמו שאמרתי, זה אדון בשם שוקרי מוסטפה, מנהיג ארגון סלאפי קיצוני במצרים, אני לא אכנס לזה, וזה אדון עבדאללה עזאם, איש דת פלסטיני, שהוא בעצם המייסד של אל-קאידה. חשוב מאוד להבין פה קצת איך צמח אל-קאידה, כי אני אחר כך חבר את זה לשיעים. אל-קאידה צמח כתוצאה מהכישלון של הארגונים הסלאפים להפיל את המשטרים הערבים. המשטר המצרי, סאדאת נרצח, אבל מובארק דיקה את הטרור הסלאפי. בסוריה, אסד דיקה את המרד ב-1982. באלג'יריה, מלחמת אזרחים נוראית, אכזרית בצורה בלתי רגילה. אתן לכם אולי להמחיש כמה שהסלאפים האלה הם אכזריים. הסלאפים באלג'יריה
רצחו אלפי אזרחים אלג'יראים חפים מפשע. קודם כל הם רצחו נשים, אם הנשים האלה או היו בעלות תואר אקדמי, כלומר יצאו, או התלבשו לבוש מערבי, הם פשוט חיסלו נשים בכמויות. הם תקפו כפריים תמימים ששתפו פעולה עם המשטר, לא הייתה להם ברירה, שרפו אנשים בחיים, גדעו ידיים בגרזנים, וביקעו בטן של נשים בהיריון בגרזנים, כי כביכול הנשים האלה שתפו פעולה עם המשטר האלג'יראי הכופר. האכזריות שלהם, צריך לומר, גם פגעה בהם בסופו של דבר, כי הרוב הגדול של הערבים במזרח התיכון, שעבדם בפניהם הברירה, לתמוך בסלפים מטורפים כאלה, או במשטרים צבאיים, מושחתים ודקענים, הם מעדיפו את המשטרים הצבאיים. לכן הסלפים הפסידו במלחמת האזרחים באלג'יריה. המשטר ניצח. כלומר, בכל מקום שהסלפים ניסו להפיל משטרים, הם הובסו. לכן הם הקימו את אל-קאידה, המטרה שלה הייתה, בואו נסלק את האמריקאים במזרח התיכון, ואז נוכל להפיל את המשטרים. כלומר, אל-קאידה היא ביטוי לכישלון. אל-קאידה, כמו שאמר, פנה נגד האמריקאי. עכשיו, מה נקודת המפנה בסכסוך הסוני-שי? ופה אני עכשיו מגיע ל... עד עכשיו נתתי כאילו הסבר רקע, נקודת המפנה בסכסוך. נקודת המפנה המרכזית בסכסוך הסוני-שי היא 2003, כאשר האמריקאים, צריך לומר, היום בדיעבד, ברוב עיוולתם וטיפשותם, פלשו לעיראק. והפילו את סדאם חוסיין. עכשיו, סדאם חוסיין, עד לאחרונה, היה גדול הרוצחים במזרח התיכון. האיש הזה השתמש בגזים נגד העם שלו, טבח עשרות אלפים, הרס 2,500 כפרים קורדים בעיראק, עשה דברים נוראים. באמת, היה רוצח נוראי. היה לו דבר אחד טוב שהאיש הזה עשה. עיראק, תחת השלטון שלו, שימשה בלם אסטרטגי, מחסום אסטרטגי לאיראן. כשאמריקאים הפילו את סדאם והאמינו בטיפשותם שהם יכלו להקים בעיראק דמוקרטיה למופת, וכמובן כל מי שהיה לו קצת ידע בחברה העיראקית היה צריך לדעת שזה חסר סיכוי לחלוטין. הסדאם הופל והשלטון בעיראק עבר בצורה דמוקרטית מהמיעוט הסוני לרוב השיעי. כלומר, נפילת עיראק שינתה את המאזן האסטרטגי במזרח התיכון. עיראק עד 2003 הייתה מדינה ערבית מרכזית, מתמודדת על כתר ההנהגה בעולם הערבי, אנטי-שיעית, אנטי-איראנית, והיה מעין מאזן כוח אדיר. נפלה עיראק, נפל סדאם, עיראק הפכה להיות מדינה שיעית בשלטון שיעי, היא הצטרפה למחנה האיראני, היא מדינה חלשה, ולמעשה העולם הערבי הסוני איבד משענת מאוד מרכזית, ואיראן הרוויחה מדינת חסות, חלשה שנתונה לחסדיה במידה רבה מאוד. זה תהליך אחד מאוד מאוד מרכזי. תהליך אחר שמראה לנו את עליית העוצמה האיראנית וחולשת המחנה הערבי הסוני, היא התפתחות מדעית. פה אני רוצה להראות לכם גרף, הוא ישן, אבל הוא, אין לנו משהו יותר חדש, אבל הוא מספיק חמור. זה פרסום של הטכניון, של מספר הפרסומים המדעיים של מדינות האזור בכל שנה. זה מ-2010, אבל זה רק נהיה יותר גרוע מאז. אנחנו פה, אוקיי? זה פרסום במתמטיקה, בשנה. האיראנים, זה הקומה העולה. זה 2010, היום האיראנים כבר השיגו אותנו. זה טורקיה. נכון שהאיראנים 80 מיליון ואנחנו 8 מיליון. אז מבחינת כמות פרסומים, ברור שאליהם, נגיד, לא פחות משלנו. אולי האיכות שלהם עדיין לא מספיק גבוהה. אבל מה זה אומר? איראן רצה קדימה, מבחינת ההתפתחות המדעית והטכנולוגית שלה. המשטר האסלאמי באיראן משקיע במדע הרבה יותר מאשר ישראל. אני כישראלי חרד מהמציאות
שהאיראנים משקיעים במדע יותר מאיתנו. הם לא משקיעים בישיבות כמו שאנחנו משקיעים, סלחו לי על הפוליטיקה לפני בחירות. הם משקיעים במדע, וזה מראה, שימו לב, שבכימיה, למשל, הם עברו אותנו מזמן. אנחנו פה, פה האיראנים. דרך אגב, הערבים מדשדשים הרחק, הרחק למטה. מה שאני רוצה לומר פה זה שאיראן פתחה פער טכנולוגי, מדעי, אדיר מול העולם הערבי. כלומר, המדינה האיראנית היא מדינה בעלת עוצמה, העולם הערבי במשבר עמוק. זה חלק משינוי המאזן הכוחות במזרח התיכון, כולל פה בגמן בין סונה לשיעה. מה שזה עשה, זה שמ-2003 ועד ימינו, בעקבות השינויים בעיראק, בעקבות דרך אגב המכה, לא אנושה, אבל מכה, שהאמריקאים נתנו למשטר הטליבן באפגניסטן, האיראנים פועלים להקים מה שהם קוראים ציר ההתנגדות, מחבר המוקבמת, ציר אסטרטגי, צבאי, מדיני, אנטי-אמריקאי, אנטי-ישראלי, שהוא כולל את איראן, פה, עיראק, תחת רוב שיעי, דמוקרטי, סוריה של משטר אסד, חיזבאללה בלבנון. זה ציר אסטרטגי, אנטי-אמריקאי, אנטי-ישראלי, אוקיי? בהנהגה איראנית. מבחינת הערבים, לעומת זאת, הם רואים את זה כציר שיעי שמאיים עליהם. עכשיו, כשמסתכלים על האיראנים, צריך לומר פה דבר חשוב. איראן, אני פה רוצה לומר, לחזור, אני מניח ששמעתם הרצאה על איראן, ואני רוצה לחזור על זה כי זה קשור לעניין הסוני שיעי. איראן היא מדינה קיצונית ומאוד לא נחמדה, אבל איראן היא לא מדינה מטורפת, היא במידה רבה מדינה רציונלית, במובן הזה שהיא מחלקלת את מעשיה על פי שיקולים של עלות תועלת, ויש לה סדר עדיפויות ברור. מה שאני רוצה לומר פה, שאיראן פועלת בצורה מושכלת, זו לא מדינה של משוגעים. מטרה השנה שלה זה שרידות המשטר. אחר כך זה מה טוב למדינית, אחר כך האידיאולוגיה האסלאמית. אבל איראן רוצה בהחלט להיות מנהיגת העולם הערבי, מנהיגת העולם המוסלמי. למה? כי הם הכי חכמים, הם באידיאולוגיה הנכונה, והם המדינה הכי מתקדמת, גודל, משקל תקדמת, וכן הלאה, הם זכויות המנהיגים. כלומר, הם בונים את עצמם כמנהיגה, אבל האיראנים לא רוצים לשפוך את דמם. בניגוד למה שנראה לנו שכמדינה קנאית משוגעת, היום איראן לא רוצה לשפוך את דמם של חיילים איראנים בהרפתקאות במזרח התיכון. ולכן מה שעשו האיראנים, הם הקימו מערך של שלוחים. כלומר, ארגונים שיעים שעושים את העבודה לאיראנים. כאשר ראש וראשונה זה ארגון חיזבאללה, לבנוני, הזרוע הארוכה והחשובה של איראן, שהיא קבלן הביצועים המרכזי של איראן במזרח התיכון. מ-1983 ועד ימינו. חיזבאללה הוא ארגון שיעי, אבל גם במידה רבה נתון להשפעה איראנית מאוד משמעותית. חיזבאללה רואה במנהיג איראן את המנהיג העליון שלו, לאיראנים יש נציגים במועצה העליונה של חיזבאללה, וכשהאיראנים דרשו מחיזבאללה לצאת לסוריה להגן על משטר אסד, חיזבאללה שלח את לוחמיו, הם מילאו תפקיד מכריע במלחמת האזרחים בסוריה, ושילמו ב-2,000 הרוגים, במספר אולי משולש של נכים, אבל הם סייעו. כשהיה צריך לשלוח יועצים לתימן, לעזור לחופים, לתימן, ללחם בסעודים, חיזבאללה שלח יועצים, ואותו דבר לעיראק. כלומר, חיזבאללה זה הזרוע הארוכה אחת מאוד של איראן. צד שני, האיראנים פעלו גם בעיראק, כדי להפוך את עיראק למדינת חסות שלהם. מה שאני רוצה להראות לכם פה, זה יש לנו מאבק אסטרטגי, איראן מול סעודים ומצרים, אבל איראן פועלת בכמה מישורים,
המשורים השיעים, אוקיי? בעיראק, האיראנים פעלו בשלושה, פעלו ופועלים בשלושה מישורים עד היום. אחד במישור המדיני, בין מדינה למדינה, אוקיי? זו תמונה ישנה, אבל זה חוזר, פשוט מתחלף כל הזמן. אוקיי? הם חתמו על הרבה מאוד חוזים לשיתוף פעולה עם ממשלת עיראק. איראן מספקת חשמל לעיראק. לכן עיראק במידה רבה היא תלויה באיראן, היא צריכה לעשות מה שאיראן אומרת לה, היא לא רוצה להיות לחלוטין תחת המגף האיראני, אבל אין להם ברירה. זה מישור אחד. מישור השני, זה המישור הדתי. איראן מנסה להשיג השפעה בממסד הדתי השיעי באיראן. זה איש דת בשם סיסטני, הוא דווקא יריב של האיראנים, אבל הם מנסים לרכוש השפעה במסד הדתי, כלומר במישור הדתי, והדבר החשוב ביותר זה הקמת מיליציות שיעיות בעיראק, שנועדו להגן על השיעים, זה הבחור שכזה, זה קרסו, מוקטדה סדר, בן למשפחה של אנשי דת שיעים מאוד חשובים, שהקים מיליציה חשובה בעיראק. כלומר, גם האיראנים תומכים, יש לנו מיליציות שיעיות. מול המדינות האיראנית הזאת, עיראק הפכה להיות זירת מאבק בין סונים לשיעים. באחד אחרי הפעלת המשטר של סדאם, ובעיראק צמח ארגון, הדבר המשמעותי פה זה התפתחותו של ארגון אל-קאידה בעיראק. כלומר, מול הסונים הרגישו מאוימים על ידי השיעים, והמיעוט הסוני בעיראק שאיבד את השלטון, איבד את הבכורה ואת כל ההטבות הכרוכות בכך, צמחו בקרבו ארגוני טרור אסלאמיים, שהחשוב ביותר ביניהם היה אל-קאידה בעיראק. והאיש הזה, אבו מוסעב אל-זרקאווי, הוא המפקד הראשון של אל-קאידה בעיראק. זרקאווי זה אומר שהוא ירדני. הוא היה בחורצ'יק ירדני, פושע פלילי קטן, שנשלח, ישב במאסר בירדן על גניבה, בכלא חזר בתשובה, נהיה מוסלם אדוק, הצטרף לארגונים הסלפים, ויצא לעיראק כדי ללחם באמריקאים ובשיעים. זרקאווי הוא אופייני לאותו דור של מפקדים צעירים בארגונים הסלפים, עם השכלה דתית רדודה, שטחית, שבעיניו האסלאם זה מתמצא באיזה שלושה ארבעה דברים, של, נגיד זה ככה, כפיית לבוש מחמיר על נשים, ללחם באויבי האסלאם, כל מי שלא מקבל את הפרשנות הנוקשה שלנו של הדת, צריך להרוג אותו. ובמיוחד הוא שנה שיעים. זרקאווי בעיראק פרסם שורה של הצהרות נגד השיעים, שבו הוא קרא להם נחשים, עקרבים, הוא דיבר על כך כשהגיעו האמריקאים לעיראק, השיעים התנהגו כמו כלבים שוטים, והמסקנה שלו הייתה שצריך להשמיד את השיעה. עד כדי כך, דרך אגב, ששני מורים שלו, שני אנשי דת מכובדים, שאף אחד מהם הוא לא צמחוני, שהם קיצוניים למדי, אמרו לו, הגזמת. האסלאם לא מצווה להשמיד את כל השיעה. זה לגיטימי להרוג גברים שיעים אם הם לוחמים בסונים, אבל לא לגיטימי להשמיד את כל הנשים והילדים השיעים. אמר להם זרקאווי, מי אתם שתגידו לי מה לעשות? מה אתם עשיתם למען האסלאם? כתבתם, אני נלחם למען האסלאם, אני יודע יותר טוב מכם. כלומר, יש לנו פה תופעה ומפחידה של מפקדים צעירים שהפכו להיות פרשנים, פרשני דת בעיני עצמם, שמפרשים את הדת בצורה מטורפת, קיצונית מאוד, חסרת סובלנות לחלוטין, ועם תפיסה וקנאית, במיוחד זרקאווי, נגד השיעה. אגב, היה ויכוח בינו לבין הנהגת אל-קאידה שישבה באפגניסטן. אוסמה בן לאדן, שאחראי לפיצוץ בתאומים, וסגנו, ואמר לו, הייתה תכתובת מרתקת ביניהם, שהתגלתה במחשב של זרקאווי, כשהאמריקאים הרגו אותו, הוא אומר לו, זוואהירי, מספר שניים באל-קאידה, אל תילחם בשיעים, זה לא אויב שלנו,
תילחם באמריקאים. זה האויב האמיתי של העולם המוסלמי. בוא נסלק את האמריקאים מעיראק. בוא נקים אמירות אסלאמית טהורה בעיראק. ממנה נשלוט בכל עיראק. ממנה נשתלט על העולם הערבי, ונחסל את ישראל. כלומר, זוואירי מסתכל בראיית עולם רחבה יותר של מה האינטרס האסלאמי, ובחינתו השיעים זה לא הבעיה, אלא האמריקאים והציונים זה הבעיה. זרקאווי מסתכל בצורה אחרת, אמר, קודם כל צריך להרוג את השיעה. דיברתי על קנאות, תלך לדוגמה של הקנאות של האנשים האלה, בסופו של דבר גרמה לנפילתם. ברמדאן אסור לעשן למוסלמים מדוקים. חבר'ה האלה היו תופסים בדואים עיראקים, אנשי שבטים עיראקים, שמעשנים ברמדאן. אנשי שבטים לא מקפידים על מצוות הדת. עכשיו, מאחר וכנראה הם הגיעו למסקנה שאישון זה דבר מאוד מזיק לבריאות, והם דואגים לבני אדם, מה היו עושים אנשי אל-קאידה שתופסים מישהו מעשן? קורטים לו את שתי האצבעות האלה, אוקיי? את האגודל ואת האצבע שמחזיקה את הסיגריה. ואז הוא לא יוכל לעשן ולא יכניס עשן לריאות וישמור על בריאותו, אוקיי? אלא מה, כשהם עשו את זה להרבה אנשי שבטים וקרטו להם את האצבעות, אנשי השבטים האלה כמובן הפכו להיות אויבים של אל-קאידה, שיתפו פעולה עם האמריקאים, ואל-קאידה ספג מכה אנושה בעיראק. כלומר, עכשיו, אבל התבוסה של אל-קאידה הובילה לעלייתו של ארגון, הייתי אומר, התוצר של אל-קאידה, וזה דאש. שהתפצל מהנהגת אל-קאידה בעיראק. דאש זה המדינה האסלאמית בעיראק וסוריה. שהרעיון שלו זה להקים מדינה אסלאמית סלפית טהורה, וחשוב פה, לטהר את עיראק מהטומאה והזוהמה השיעית. כלומר, צריך להרוג ולהשמיד את כל השיעים. אחר כך להשמיד את הדרוזים ואת האלאווים ואת הנוצרים, דרך אגב, אנחנו הישראלים בערך מקום שישי שביעי ברשימה של דאש. אז נראה את הצוחק, הייתי אומר, אנחנו צריכים לקחת מספר בתור של רשימת המחוסלים של דאש. לא היינו חשובים בשביל. מה שאני רוצה להראות לכם פה, זה ככה, יש לנו מישור אחד, המאבק איראן-סעודיה. איראן תומכת בממשלת עיראק. איראן תמכה והקימה מיליציות שיעיות בעיראק ובסוריה. סעודיה לא תמכה בדאש ואל-קאידה, אבל עשירים סעודים ועשירים קוויטים תלמו לארגונים הסלפים. כלומר, יש לנו מצד אחד מאבק בין שתי מדינות, אבל יש לנו מאבק גם אידיאולוגי בין הארגונים הסלפים הקיצוניים המטורפים האלה, okay? שהם רואים בשיעה אויב שצריך לחסל אותו, לבין הארגונים השיעים. Okay? זה דאש בסיאו, האדום הזה, שהוא השתלט על שטחים נרחבים מעיראק ומסוריה. צריך לומר פה, דרך אגב, שדאש בעיראק הרוויח ועלה בגלל המדיניות המטופשת של ראש הממשלה העיראקי מליקי, האיש הזה. מליקי כיפח ויפלה בצורה מטומטמת את הסונים. עכשיו, אפשר לומר שבצדק, הסונים קיפחו את השיעים 80 שנה, דיכאו אותם, רמסו אותם, ומגיע אולי לנקום בהם. וכמו שנאמר בפוליטיק, בכביש, אל תהיה צודק, תהיה חכם, בזה שמליקי יפלה לרעה את הסונים, דחק אותם מכל עמדות מפתח, יפלה אותם בתקציבים, הוא דחף את האוכלוסייה הסונית בעיראק לזרועות דאש. ואז דאש במהירות מדהימה השתלט על צפון עיראק, בעיקר על העיר מוסול, סליחה, שהיא עיר סונית, והשטחים בסוריה. צריך לומר דרך אגב שהאדום הזה יותר מפחיד ממה שהוא היה באמת, כי חלקים מזה זה מדבר ריק. זאת אומרת, אל-קאידה, דאש הקים מדינה אסלאמית, אוקיי? סונית, שהמטרה שלו הייתה כמובן להפיל את המשטרים בעולם הערבי ולהקים את החליפות האסלאמית הטהורה, ותוך כדי זה אמרו, אנחנו רוצים לטהר את העולם המוסלמי מהזוהמה השיעית. מול אל-קאידה ודאש, האיראנים הקימו מיליציות שיעיות בעיראק.
מה שנקרא בערבית, אל-חשד א-שעבי, הגיוס העממי. יש בעיראק שש מיליציות שיעיות. שלוש מתוכן תחת פיקוד איראני, מימון איראני, שליטה איראנית. הם עושות דברה של איראן. שלוש מתוכן, מתוך השש, הם כפופות לגופים עיראקים. החשד א-שעבי זה הזרוע של איראן בעיראק. עכשיו הם גם לא רק מיליציות, הם הקימו מפלגות שהשתתפו בחירות, זכו במספר קולות נאה, והם חברות בקואליציה של ממשלת עיראק. כלומר, מה שיש לנו פה זה ארגונים, מיליציות צבאיות, שהם גם יושבות בממשלה. זה אומר שלאיראן יש נציגים בממשלת עיראק שפועלים בשמה. אוקיי? האיראנים, דרך אגב, הקימו גם מיליציה שיעית פקיסטנית ומיליציה שיעית אפגנית שנלחמות בסוריה למען משטר אסד. זירה אחרת של מאבק בין סונים לשיעים זה תימן. אוקיי, זאת תימן. מדינה במצב קטסטרופלי, מצב הומניטרי נוראי עוד לפני כמה שנים. אני אומר שני דברים על תימן להסביר מה שקרה פה. בתימן במשך מאות שנים היה לנו המדינה, האוכלוסיית המחולקת בין זרם שיעי גדול, לא זהה לזרם האיראני, קוראים להם זיידים, לבין סונים. זה גם מדינה עם אוכלוסייה שבטית, חזקה מאוד, שמחולקת בין שבטים זיידים לשבטים סונים, ומדינה גם ענייה ומרודה, והתימנים, סליחו לי על הביטוי, הם גם מטומטמים עם תעודות, כי מעבר לאותם מדינה ענייה, מה התימנים מכורים לצמח שנקרא גת, זה לא עושים את זה, וזה קצת נותן, כמו סם, זה בעצם סם. עכשיו, מה האסון הגדול של גת? גת בולע כמות מטורפות של מים. והתימנים הטיפשים, במקום לגדל חיטה, שיהיה להם לחם, מגדלים גת. כלומר, הם גם לא מגדלים אוכל, וגם הגת בולע כמות מטורפות של מים, והתוצאה הייתה קריסה כלכלית באיראן, בתימן, שהביאה להשתלטות של זרם קיצוני בקרב הזיידים מ-2009, שהפך להיות גורם משמעותי, להשתלט על חלקים גדולים של תימן, כולל עיר הבירה סנעא. עבור האיראנים, החות'ים זה ברכה שקיבלו. כי אם איראן תומכת בחות'ים פה, היא מאגפת את סעודיה מדרום, היא מאיימת על סעודיה מדרום, אוקיי? ויש לה פה אמצעי לחץ משמעותי ביותר על סעודיה. והתוצאה הייתה שאיראן מ-2009 התחיל לספק לחות'ים נשק, סעודיה התעוררה באיחור, אוקיי? והתחילה לספק נשק לחות'ים, סונים, אבל מ-2015 סעודיה עשתה טעות נוראית והיא נכנסה למלחמה בתימן. מלחמה כושלת, הסעודים משקיעים משהו כמו 2 מיליארד דולר בחודש על המלחמה הזאת. אפס הישגים, הפצצות אכזריות של הסעודים על אזרחים, על, על, על בתי חולים, על, על, על בתי ספר וכן הלאה. והתוצאה היא שהיום תימן זה האסון ההומניטרי הגדול ביותר במזרח התיכון. אני לא מדבר על 2 מיליון פליטים, אוקיי? אולי בצורה יש יותר. אני מדבר על משהו כמו 30,000 ילדים שמתו ברעב, אוקיי? ילדים קטנים. מדברים על דור של ילדים, של ילדים, שאלה שלא מתו ברעב, שבגלל תת זונה, יסבלו כל ימי חייהם מאולי פיגור או בעיות אחרות, כי הם גדלו בלי תת זונה בגיל של תינוקות. כלכלה הרוסה, 90%-80% מתושבי תימן הם חיים אולי על $2 ביום. כלומר, מדינה התמוטטה לגמרי. אסון הומניטרי נורא, שבו הסעודים והאיראנים נלחמים על גבם של החות'ים והשבטים האחרים, ואגב, החות'ים
משיבים מלחמה שערה, הם היו מפציצים את סעודיה בטילים איראנים, במרחפנים איראנים, הם איום משמעותי. וגם, יש עוד בעיה אחת, החוסים עלולים להשתלט על מצר באבל מנדפו, ואם ישלטו, זה בעיה לישראל, כי זה עלול לסגור את ים סוף לנו, ואני רוצה לראות לכם הסיסמאות של החוסים. יש פה דבר מאוד מעניין לנו בתור ישראלים. אני אקריא לכם את זה, אני אומר את זה בערבית ואקריא לי. מה הסיסמאות שלהם? תשמעו לרמאללה, אללה הוא אכבר, אוקיי? אלוהים הכי גדול, הכל בסדר גמור. אלמאות לאמריקה, מוות לאמריקה. אלמאות לישראל, אין לחות'ים משהו 2,000 קילומטר מאיתנו, תימן על הקרשים, מוות לישראל זה עדיפות שלישית אצלם. סיסמה רביעית, אללה עלה על יהוד, כללה על היהודים, יש אולי 200 יהודים בתימן, אוקיי? אבל חייבים לקלל את היהודים. ובסוף, אל נסר לאסלאם, ניצחון לאסלאם. כלומר, החות'ים הם גם בעיה לישראל, כי לא רק לסעודים. הם מתמחים על ידי האיראנים, הם אויב שלנו. אם החות'ים השתלטו על מצרי באבל מנדב, זו גם בעיה לאסטרטגית לישראל, והאיראנים אומרים שאיפתנו היא להפוך את החות'ים לחיזבאללה בחצי ערב. או גם זה דרך להם על ישראל. כלומר, יש פה גם בעיה אסטרטגית לנו. המלחמה, המדינה שבה כל הדברים האלה התחברו ביחד, כמובן הייתה סוריה, במלחמת האזרחים הנוראית, שבה היה לנו מלחמה של משטר אסד העלווי, לא מוסלמים, אבל כביכול קרובים לשיעה, שיתוף שנהנה מתמיכה של הדרוזים, הנוצרים וקצת מהסונים, מול רוב האוכלוסייה בסוריה, הסונים. הסעודים, הקוויטים והקטרים תמכו במורדים הסונים, האיראנים תמכו במשטר אסד. כאשר התמיכה לא הספיקה, האיראנים גייסו את חיזבאללה לתמוך בו, וגם הביאו מיליציות אפגניות ופקיסטניות להילחם בסוריה. כלומר, סוריה היא המיקרוקוסמוס של המאבק הזה, איראני-סעודי, סוני שיעי. Okay? כאשר ארגונים הסלפים בסוריה, אל-קאידה, יש שם 6 ארגונים סלפים קיצוניים, אומרים מפורש, אנחנו אם ננצח, נחסל את השיעים. נהרוג אותם. Okay? גם דאש. עכשיו, איפה, דרך אגב, זה כל המיליציות השיעיות, יש הרבה, אני לא אכנס. מה, פה צריך לומר, זה הניצחון השיעי. אני אומר ככה, למה בינתיים הבלוק השיעי מנצח, ואיפה נכנסות פה הקהילות? אולי לפני כן נדבר בעצם על הקהילות. איפה נכנס פה עניין הקהילתי? קחו את העניין של סוריה. מה הטרגדיה של סוריה, שהביאה למלחמה, ואיפה העניין הקהילתי פה סונים שיעי? סוריה, כמו כל המזרח התיכון, סבלה משנות בצורת נוראיות. בשנים 2002 עד 2011. מי שאומר שאין התחממות גלובלית, שיסתכל על סוריה ויבין את האסון. סוריה סבלה מבצורת נוראית של 10 שנים, שהתוצאה הייתה התייבשות טוטלית של משהו כמו 3,000 כפרים, שננטשו לחלוטין, כי האנשים לא נשאר להם מים. רצה הגורל המר, וכפרים האלה הם כפרים של סונים. המשטר העלווי בדמשק, לא ספר את הסונים, הוא לא עזר להם בכלום, הוא לא הקדיש, הוא לא ניסה לעשות שום דבר להקל על המצוקה של המסכנים הכפרים המסכנים האלה. כלומר, מה שיש לנו פה זה אסון אקולוגי, בעיה חברתית, אבל שמקבלת אופי עדתי, כי המשטר מזניח פלג מאוכלוסייה שהוא לא שייך לעדה שלו. והתוצאה היא שהמרירות והכאב שהבסיס שלה הוא כלכלי-חברתי, מקבלת דמות דתית. הוא לובש אופי דתי. אוקיי? זה מה שקרה בסוריה. אוקיי? אסון אקולוגי, מדיניות כלכלית-חברתית הרסנית, אבל קיבלה אופי דתי, בגלל שזה, יש חפיפה בין הפערים החברתיים-כלכליים לבין הפערים הדתיים. ואז הולכים, כשהם הפגינו, בדרכי שלום, המשטר גם הרג אותם. עכשיו, אותו דבר גם בעיראק. יש לנו מאבק סונים שיעים,
אוקיי? עכשיו השיעים שולטים, הסונים מקופחים, הביטוי הכלכלי-חברתי מקבל אופי דתי, ואז ביטוי צבאי. עכשיו, למה ניצח בינתיים המחנה השיעי? מה זה ניצח? המשטר אסד שורד, עיראק על דאש ובס, תימן, החות'ים מנצחים, וכן הלאה. למה הם ניצחו? הייתי אומר, הם ניצחו מכמה סיבות. אחת, זה שהמחנה השיעי הוא מחנה מלוכד, עם הנהגה איראנית ברורה, ושנים מי שהניג את העסק היה האיש החביב הזה, קאסם סולימני, שהאמריקאים הרגו אותו. בניגוד לו, המחנה הסוני הוא מפוצל, סעודיה, מצרים, ירדן, משתפות פעולה בדברים מסוימים, וחלוקות בדברים אחרים. אין הנהגה ברורה, אין אסטרטגיה ברורה. למחנה השיעי הייתה אסטרטגיה ברורה, לשמר על הנכסים שלנו, okay? להגן על המשטרים בסוריה ובעיראק, לא, לצאת להרפתקאות. למחנה הסוני לא היה ברור מה הם רוצים לעשות, להפיל את אסד, להפיל בעיראק, נלחם באיראנים, תימן, הסעודים היו מבולבלים, לא עשו, לא פעלו בצורה נכונה. אתה אומר, נקודה נוספת, זה האכזריות הסונית שהקימה נגדם גם את האמריקאים, האיראנים פעלו בחוכמה, נגד דאש, האיראנים שיתפו פעולה עם האמריקאים, כלומר הם אויבים של האמריקאים, אבל הם יכולים לעזור להם נגד דאש. מה שאני רוצה לומר פה זה שהשילוב הזה של הנהגה ברורה, לחידות פנימית, מצד אחד, מול בלבול וחוסר ארגון בצד השני, נחישות מול אכזריות חסרת תועלת, נתנו את הניצחון למחנה השיעי-איראני כרגע, וצריך לומר, וכרגע ידוע עלינו מבחינה אסטרטגית, אוקיי? מאיר, ברשותך, אנחנו... אני מסיים דקה אחת. אוקיי. דקה אחת אני מסיים. תודה. מבחינת ישראל, איפה זה שם אותנו, אומר דקה אחת, מול ההתעצמות האיראנית השיעית, חלק מדינות ערב, ופה ראינו את העניין הזה עם האמירתים והבחרנים, חדלו לראות בישראל איום, להפך, לראות בישראל בעלת ברית אפשרית מול איראן. ולכן זה השורש להתקרבות בינם לבינם. אוקיי? זה לא אישיותו המדהימה של טראמפ, וזה לא אישיותו המדהימה של נתניהו במידה רבה, אלא זה אינטרס עקר של מדינות המפרץ, שאחוזות חרדה מול איראן, לראות בישראל בעל ברית אסטרטגית. זהו, אני אסיים פה, ואתן זמן לשאלות אם אתם רוצים. ראשית, תודה. פתחת בפנינו צוהר שהמורכבות של המרחב שבו אנחנו חיים עם שכננו הולכת ותופסת עוצמה גדולה יותר ויותר. שתי שאלות שנשאלו מהקהל עצמו. אחד, זה עמדתו של הממשל בארצות הברית החדש לגבי כל מה שקורה באיראן וכל השאר. והשאלה השנייה עוסקת, האם בתוך כל האוכלוסיות האלה שרובה מתאפיינות בהיבט דתי או בתפיסה ואידיאולוגיה דתית, האם יש גם אוכלוסייה חילונית ומה מקומה בתוך המרחב הזה? אוקיי, okay, שתי שאלות קטנות, כל אחת מהן יכולה לתת הרצאה של שעה. אני אגיד ככה, הממשל של ביידן, יש לו שתי נקודות מוצא. אחת, וצריך לומר את זה, עד עכשיו המדיניות של טראמפ, מול איראן, לא הצליחה, למרבה הצער. הנסיגה האמריקאית מהסכם הגרעין לא הביאה לכך שאיראן התמוטטה או ביטלה את תוכניות הגרעיניות, להפך. איראן הייתה משוחררת במחויבותיה והיא רצה קדימה בנושא הגרעין. מבחינת הממשל ביידן, המצב היום יותר גרוע מה שהיה ב-2015. לכן הממשל ביידן רוצה להגיע, לחדש את ההסכם שנחתם ב-2015 עם איראן. עכשיו צריך לומר ככה, ההסכם הזה הוא לא הסכם טוב, יש בו הרבה חורים, אבל החלופה להסכם הזה הייתה יותר גרועה. מבחינת הממשל בעירה, האמריקאי הוא מאמין שההסכם הוא, נקרא לזה, הפתרון הטוב. אלא מה? ביידן הוא לא אובמה, וביידן רוצה שני דברים. א', הוא אומר לאיראנים, קודם כל, תחזרו אתם מהפרות שאתם ביצעתם, ואז אני אבטל סנקציות, וזה כרגע האיראנים לא מוכנים, ולכן נתיים לא קורה כלום, כנראה. ב', ביידן רוצה להאריך חלק מהסעיפים בחוזה, כדי להמשיך להגביל את איראן, וכרגע האמריקאים, האיראנים מתנגדים. כלומר,
ביידן לוקח קו קצת יותר נוקשה מאובמה, אבל שונה מטראמפ. טראמפ אמר לאיראנים, תיכנעו תקנייה טוטלית, זה לא היה קורה, איראנים לא היו נכנעים. ביידן מעשה משהו אחר. עכשיו, אם זה יצליח לו כן או לא, אני לא יודע. עכשיו, ביידן גם מבין עוד דבר, השיעים לא הולכים להיעלם, לא מאיראק ולא מתימן, ולכן הוא מנסה איכשהו להגיע להסכמות עם ממשלת איראק, זה גם טראמפ ניסה דרך אגב, ועם תימן, אם זה יצליח, אפשר להתווכח. נקודה נוספת לגבי האוכלוסייה החילונית. יש חילונים במזרח התיכון. הייתי אומר, נגיד ככה, עכשיו, אין חילונים, יש מעט מאוד חילונים אידיאולוגיים, אוקיי? נגיד את זה עכשיו, שתוכלו לפוליטיקה, אין מרץ ערבי, אוקיי? אין מפלגות ערביות או זרמים שהם חילונים אידיאולוגיים. זה כמעט לא קיים. מה שיש לנו זה אנשים שהם הרבה יותר, נקרא לזה, הדתיות שלהם היא מתונה, ואוקיי, זה בעיקר בבית, ולא רוצים לכפות שום דבר על האוכלוסייה. זה קיים. אבל ככוח פוליטי, אולי הם לא מאורגנים, אבל למשל, אלה אנשים שתמכו, דרך אגב, גם סורים שתמכו באסד, סונים, הרבה ירדנים שאולי לא מרוצים מה שקורה בירדן, אבל לא רוצים להפיל את המשטר, כי הם מפחדים משלטון אסלאמי קיצוני, או אותם מצרים שתמכו בסיסי, שהפיל את האחים המוסלמים. כלומר, הם לא מאורגנים, אבל הם, מעדיף, הם תומכים במשטרים שלפחות נלחמים נגד האסלאם הרדיקלי. זה, הייתי אומר, נקודה, זאת אומרת, הייתי אומר, מגדיר את זה ככה. תודה. היו עוד מספר שאלות, נשמח להעביר לך אותם גם במייל, ועדיין שאלה שמעסיקה את רובנו, האם יהיה סיכוי שהתמודדות מבית באיראן תייצר מצב של הפלת השלטון שם? אני לא אופטימי, לצערי הרב, אני חושב שהסיכויים שהמשטר באיראן ייפול בזמן, בטווח הקצר הם לא גדולים, לצערי הרב. אני אומר את זה בקצרה, אני חושב שיש שם שילוב של כמה דברים. אחד, פחד, הדיכוי עובד, שנית, האיראנים מסתכלים על מה שקורה בסוריה, עיראק, וכן הלאה, ואומרים, תודה רבה, לא רוצים את זה אצלנו. הפחד שיהיה, נגיד, ניסיון למהפכה באיראן, יביא למלחמת אזרחים נוראית. המשטר באיראן יילחם על חייו. זה לא השעה, הם יילחמו על החיים שלהם. הם נהנים מתמיכה של 30% מאוכלוסייה, שמוכנה להילחם. למענם, החרדה של האיראנים שזה מלחמת אזרחים, אומרים, תודה רבה, לא רוצים את זה. שנית, מה הביטחון שנפיל את המשטר ונקבל משהו יותר טוב, אולי נקבל משהו יותר גרוע? ולכן גם זה כרגע מרתיע את רוב האיראנים. ולכן אני חושש מאוד שכרגע אין סיכוי גדול. הלוואי ואני אופתע. אוקיי? אני נורא אשמח לתת הרצאה ולהסביר למה הכתובת הייתה על הקיר ולמה לא קראנו אותה. אוקיי? הלוואי ותהיה מהפכה, אני מוכן לשלם בזה שאני הוכיח כמי שטעה ושתהיה מהפכה באיראן. לצערי אני לא חושב שזה הולך לקרות בזמן הקרוב. אנחנו נחזיק איתך יחד אצבעות, לפחות לתקווה הזו. נאמר שוב, תודה גדולה, נזכיר שההרצאה מוקלטת וניתן לשמוע אותה באתר ידיד לחינוך. ונחזור ונאמר שגם ביום ראשון הבא, בשעה 11, עוד הרצאה מעולם התוכן של ישראל במזרח התיכון המשתנה, והפעם דוקטור הראל מנשרי בנושא ישראל ומלחמות הסייבר. אז פרופסור מאיר, תודה גדולה, אני בטוחה שרק פתחנו צוהר, אבל הצלחת לאתגר ולייצר הקשבה ועניין בקבוצת ידיד לחינוך, ולכל השאר פתיחת סגר נעים ולהתראות בראשון הבא. תודה רבה. בשמחה. כל טוב.